היי, אני ליבי, ואני רוצה שתכירו את המשפחה שלי. אמא, אבא, סבתא, סבא, האחים הקטנים שלי, האחים הכי קטנים שלי, והחברים שלי. הם גרים לידי בשכונה ותמיד באים לשחק אצלי. ולי, לי יש תחביב מיוחד. אני אוהב להמציא משחקים דמיוניים. לצאת לקרב חרבות. נגיד, שאני המכבים ואני נצח את היוונים. היה! וו! כאלה דברים. אבל לא תמיד לכולם זה מתאים. וכל פעם מחדש אני צריך למצוא מי רוצה לשחק איתי. ככה בדיוק קרה גם בפעם הזאת, כשכולם התכוננו לחג החנוכה, ומשם התחילה הרפתקה... הרפתקה. טוב, בסדר, אני אספר לכם איך זה התחיל. רגע. גם אני צריך להיות בתוך התמונה. זהו, עכשיו באמת אפשר להתחיל. חג של אור ושמחה מסביב, ולארוחה כל המשפחה מתאספת שובת. איזה חג אהוב, הנרות ומרים וספיגונים מרקדים, לביבות חריקות חתמות, הסופגניות חברים באים ושרים שירים. תחילו עוד סיפור הפצי! לבריאות! תודה, אני חושב שהצטננתי. מי עוזר לי לערוך שולחן? אמא, לא אני. אמא, לא אני. גם לא אני. ליבי, בוא רגע. ליבי, בוא רק רגע. אבל אני רוצה לשחק. חבשתי כובע קרב, שלפתי את החרב, אני רוצה להילחם ביוונים. חברים שלי, מי בא לשחק איתי? אנחנו נהיה המכבים, נמצא את פח השמן, נדליק את החנוכיה וננצח! נו בואו לשחק כבר! נו בואו לשחק כבר! אנחנו כבר מצאנו את המשחק שלנו, אדום, זהור, כחול, הכי כיף לצייר! בוא תצטרף! לא רוצה לצייר ציור למסיבה, אני רוצה שנשחק! אנחנו לא יכולים! למה לא? כי אנחנו כבר מצאנו את המשחק שלנו! בסדר, אוף, הבנתי, לא צריך טובות. אני יודע, אמא תשחק איתי. אמא! או, ליבי, יופי שבאת. ידעתי שאתה תעזור לי. תעזור לי עם הצלחות ותיזהר שזה לא יישבר. אבל אמא, תשחקי איתי משחק. את תהי הנסיכה ואני אציל אותך. אז אמא, את מסכימה? שולחן עוד לא ערכתי. מה? המטבח הפכתי, כוסות וצלחות ומה עוד? אוי, לביבות! אבל אמא, את רוקדת ותוך כדי עובדת, לרקוד זה כיף, הזמן חולף לי להרגיש בו. וואו! אבל אמא, אני לא רוצה לרקוד, אני רוצה לשחק. זה כיף! אמא, יש לי כבר סחרחורת. אוי, מתוקי מצטערת, אבל אין לי זמן. טוב, בסדר. אולי לאבא יש זמן בשבילי. עכשיו אנחנו ננגן את זה בדיוק כמו שזה יהיה מול כל המשפחה במסיבת החנוכה. ליבי, בוא תצטרף לאחים שלך, אנחנו עושים חזרה. ו... מעוז צור ישועתי. עכשיו אתם? מה זה? אתם לא מתאמנים. מה? בטח מתאמנים. הנה, למעלה למטה. ימינה ושמאלה. אהואה. מה אתם עושים? זה ליבי. מה? אבא. די, מספיק. אנחנו לא נהיה מוכנים להופעה מול האורחים. אבל אבא, תשחק איתי משחק. נחצה נהר גדול. קוקוריקו תרנגול. די, תפסיקו לצחוק מכל דבר. תתחילו לנגן, צריך להתאמן. אולי תיתן לי דוס. חסר לי יש הכפה. מי? יפה. זול. דופה מרסול. בטח. די! עכשיו, אחריי.
למה לאף אחד אין זמן אליי? סבתא, אולי את תשחקי איתי? אני לא יכולה, טוקי חייב לצאת לטיול ערב שלו. זה לא טוקי אמיתי, זו היד שלך. באמת? אז מי מדבר עכשיו? מי? את, השפתיים שלך זזות, אני רואה. לא נכון, זה אני טוקי. די, סבתא, את סתם מגזימה. אז מה אם קצת הגזמתי, המצאתי והצגתי, הזמן עובר כל כך מהר כשנהנים. בסדר, יוצאים! רפצ'י! או, הנה סבא! סבא! ליבילה! סבא, תשחק איתי משחק כמו אביר על סוס לבן ואתה תהיה... צי! מצונן! אוי! ניסיתי את כל תרופות הסבתא. סבתא משלד עיסה, סבתא קצצה שיני שום, סבתא הוסיפה קולורבי ומזגה כפית פש. העיקר שזה עוזר. רצי! למה בכל חנוכה אני מצטנן? חנוכה, חנוכה, זה מתחיל עוד דקה. חנוכה, חנוכה, כמו נשיקה מתוקה. חנוכה, חנוכה, זה החג הכי מדליק. זה החג הכי מצחיק. לא נחים לדקה. חנוכה, חנוכה, משפחה עסוקה. חנוכה, חנוכה, חג של אור שמונה ימים, זו מסורת של שנים. חנוכה, האורחים מגיעים. חנוכה, חנוכה, מתנות מביאים. חנוכה, חנוכה, עוד מעט כולם כבר כאן, אז בוא נחגוג את חג החנוכה. ראיתם מה זה? כולם עסוקים. לאף אחד אין זמן למשחקים. ואז, צלצול בדלת. מי זה? הצי! רוצים לדעת מי הגיע? הדודה שלי. הדודה הכי מגניבה בעולם. מיכלי. הביאה מתנות לכולם, ואני קיבלתי... סביבון זהב. בהתחלה הייתי קצת מאוכזב, אבל היא אמרה שזה סביבון קסם ולא סתם. אז אם ככה, נראה אותו לוקח אותי למקום שבו לא הייתי מעולם. אני לא יודע איך בדיוק זה קרה, אבל סביבון הקסם התחיל להסתובב כל כך מהר. יותר מזה, אני לא זוכר. פתאום מצאתי את עצמי במקום אחר. וואו! איזה מקום מדהים! זה מקום מושלם! מקום בו לא הייתי מעולם! הגעתי לארץ קסם! רגע, אבל איפה כולם? איפה הסביבון? יש כאן מישהו? מישהו? יש כאן הד! בום צ'יקי צ'אק בום בום! מה? בום צ'יקי צ'אק בום בום! מי? בום צ'יקי צ'אק בום בום! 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 נעים מאוד. אנחנו כוח הקצב! כוח הקצב? הכוח האדום מתחיל לחלור! הכוח הצהוב מתחיל לחשוב! הכוח הכחול מתחיל לפעול! בום צ'יקי צ'אק בום בום! בום! מוזר. הם ממש מזכירים לי את החברים שלי מהשכונה. רגע,
אז מה אתם עושים? המון דברים. מנגנים, שרים. עוזרים ילדים. עכשיו? אנחנו מציירים במכחולים. מערבבים. ממציאים צבעים חדשים. כן. באמת? איך? בקלי קלות. מאוד פשוט. קצת כמו התעמלות. באמצע היום, הצבע האדום, פגש ברחוב, בצבע הצהוב. דיברו מעט בנחת, דילו מעט ביחד, פתאום נפלו לבור עמוק. התגלגלו, לו, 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 התבלבלו, לו, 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 השתוללו, לו, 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 כל היום. הסתובבו, וו, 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 התערבבו, וו, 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 וו. וכך נולד הצבע הכתום, כן, כך נולד הצבע הכתום. באמצע היום, הצבע הכחול, פגש ברחוב, בצבע הצהוב. דיברו מיד בנחת, טילו מיד ביחד, פתאום נפלו לבור עמוק. התבלבל, לו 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 לו, השתולל, לו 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 לו, התגלגל, לו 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 לו, מצחוק. הסתובבו, וו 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 וו, התערבבו, וו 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 וו. וכך נולד הצבע הירוק, כן, כך נולד הצבע הירוק. הלבן. דיברו מעט בנחת, טילו מעט ביחד, פתאום, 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 נפלו לבור עמוק. התגלגל, לו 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 לו, התבלבל, לו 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 לו, השתולל, לו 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 לו, מאוד הסתובב, וו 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 וו, התערבב, וו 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 וו. וכך נולד הצבע הוורוד, שיחקנו, צבענו, זה היה כזה כיף. הייתי נשאר איתם עוד, אבל יצאתי לחפש את סביבון הזהב שהלך לי לאיבוד, ובלעדיו אני לא אוכל לחזור הביתה, להספיק לחגוג עם כולם את חג החנוכה. כוח הקצב אמרו לי שסביבון הזהב בטח נמצא בעיר הזהב. וואו! עיר שלמה שכולה עשויה מזהב? אף פעם לא הייתי במקום כזה. אז יצאתי למסע, אמרתי להם להתראות, ואז, במקרה, עברתי ליד חוות ההגזמות. מה זה? מה קורה פה? תרנגולת ענקית? קישטה, לך לחפש ילד אחר! מה קורה פה? לסי! שובי הביתה! לסי, זה יפה לברוח ככה! לסי, ארצה! את לא יכולה ארצה. לסי, שבי! את גם לא יכולה לשבת. לסי, תעמדי בפינה ותחשבי טוב טוב על מה שעשית. כל פעם כשאני יוצאת איתה לטיול היא בורחת. אני לא מאמין. תודה. סבתא! הלו, ילדונצ'יק, תירגע ומיד. אני לא סבתא של אף אחד. את בטוחה? ברור, הגזמת. ולהגזים זה לא התפקיד שלך, הבנת? אני שלחת. שלום. שלחת, את מצחיקה. תודה. תקשיבו, זאת הייתה רק ההתחלה, כי אז פגשתי עוד מלא חיות מוגזמות, ושלכת אמרה... אוהו, זה עוד כלום. ההגזמות שאני ראיתי, אי אפשר לתאר. ספרי לי בבקשה! ראיתי פיל שבא מברזיל, ישר לבנימינה. הוא השתולל. שבר חנות חרסינה. אז תפסתי אותו בחדר. מה? כן, ולחצתי על ההדר. לא נכון. ומרוב בעלה הוא נהיה לנמלה. באמת? ראיתי תנין שבא מסין,
משהו לאכול? אז לקחתי אותו הצידה. היי, אין סודות בחברה. ונתתי לו קצת גלידה. ימי! ואחרי דקה הוא נתן לי נשיקה. מקום כיפי. אם הייתי יכול, הייתי נשאר בחוות ההגזמות לנצח. אבל אני בדרך לעיר הזהב. מחפש את עיר הזהב? כן. יופי, אז אתה בכיוון הנכון. תראה, אתה צריך ללכת ישר, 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 ואז יש לך כזה פנייה, ישר, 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 ישר. ואז אתה ככה יורה, ישר, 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 ישר. תודה, שלכת, את ממש מגזימה. מקסימה. תודה. אז להתראות. שלום. אז ביי. ביי. אז די. מה אתה רוצה? התחלתי ללכת. אלא מה? שאז פתאום שמעתי אפצ'י עצום, ענקי! אפצ'י! קצת נבהלתי. ואז בבת אחת הגיעו המון המון שפנים לבנים. הם עובדים במפעל הממחטישו. ולפני שהספקתי לדבר איתם, הגיע מנהל המפעל. הוא היה כל כך דומה לסבא שלי, שתי טיפות אפצ'י. אמרתי לו, שלום סבא. שלום סבא. והוא ענה, מר אפצ'י בשבילך. נעים מאוד. נעים מאוד. שפנפניי, ההפסקה נגמרה. במפעל הממחטישו אסור להתבטל ואסור סתם לעמוד. אני מבקש מכולם לחזור לעבוד. וגם אתה, למרות שאתה חדש, אין לך בגדי עבודה, אין לך אוזניים. ואין לך זנב? מה אתה? אתה לא שפן, אתה לא ארנב? לא, אני ליבי. אני בדרך לעיר הזהב. ואני חייב לספר לסבא שלי על המקום הזה. כל כך הרבה טישו שלעולם לא נגמר. הוא יהיה מאושר. מה, גם הוא מצונן? כל חנוכה זה אותו דבר. בדיוק כמוני. מאז שאני זוכר את עצמי. לבריאות. תודה. בואי, ילדון. אני אספר לך. אני אחד כמו כולם, שזוף פליז ומאושר. בקיץ אני רץ לים, רוקד שמח וגם שר. אבל כשמתקרב הסתיו, אני מרגיש דגדוג באף. וכשהחורף ממשמש, אני מתחיל להתאפש. אני ממש מרעצית, איני יכול כבר לעצור, כי תכף בא לי אפצ'י. זה התחיל אצלי כל כך מזמן, ממש כשהייתי קטן, בגילך. באמת? כשכל הילדים רצים עם ילקוטים אל הכיתות, אז הילקוט שלי מלא בקרום ספרים בממחטות. כשהמורה פונה אליי בשאלה קשה מדי, את התשובה אבל יוצא דבר אחר. אפצ'י, אפצ'י, אני ממש מר אפצ'י, איני יכול כבר לעצור, כשמתחיל מוכרח לגמור. אפצ'י, אפצ'י, אני ממש מר אפצ'י, איני יכול כבר לעצור, כי תכף בא לי אפצ'י. ואז פגשתי את חבורת השפנים המקסימים. הבנתי שאנחנו מתאימים, גם הם כמוני, כל הזמן בצוננים. השפן הקטן שכח לסגור הדלת, הצטנן המסכן וקיבל נזלת. לה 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 אפצ'י, לה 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 אפצ'י, לה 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 אפצ'י, לה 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 אפצ'י, לה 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 אפצ'י, לה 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 אפצ'י, לה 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 לה. כולם
העם. בבת אחת, כל השפנים חזרו למפעל הממחתי שהוא להמשיך לעבוד. מר אפצ'י החל לי בהצלחה, והלך. ואני נשארתי לבד כל כך. הרגשתי מין כזה געגוע בלב. רציתי לחזור הביתה. לאמא ואבא, לסבתא, לסבא, לדודה מיכל. התחלתי קצת לפחד. מה יהיה אם אני לא אמצא את סביבון הזהב שלי? מה יהיה אם אני לא אצליח לחזור הביתה לעולם? אל תדאג. שומעים? אתה לא לבד. זה נשמע בדיוק כמו הדודה שלי, מיכל. אבל זאת הייתה פיית המתנות. והיא הייתה חמודה, היא הזכירה לי שמתנות זה כמו חיבוק ממי שאוהבים, כמו נשיקה שמזכירה לנו שיש מישהו שבשבילו אנחנו מאוד חשובים. היא גם אמרה שיש המון סוגים של מתנות. יש המון סוגים של מתנות. הן יכולות להיות מקסימות כמו ציור או פרח, או שימושיות כמו פנס או כובע, או פשוט משחק, מסעית, עפיפון, לפעמים באריזה מעודרת, לפעמים בקרטון. העיקר שיש בהן כוונה אמיתית לשמח אותנו. אל תדאג. יו יו, הלו. אתה לא לבד. מימי. היי. ברגעים של עצוב. אלמו, טוטית. ברגעים של נחמד. אביגיל, דודי דו. יש לך חבר, ורק אתה יודע. רק אתה רואה, ורק אתה שומע. יש לך חבר, ילד, יש לך חבר. מתוך חלום, מכל מקום, הוא בא וממהר. יודע מחשבות מביא כאב, נותן את השיחה עמוק בלב. ילד, יש לך חבר, כן, כולו רק שלך. יש לך חבר, ילד, yes, you got a friend. ושמחה. יכול להיות שזאת המתנה שלך? ממך? אולי זה דווקא ממך. אולי הלב שלך שולח לך שיר במתנה. אתה יכול פשוט לשיר אותה. יש לי ציפור קטנה בלב, והיא עושה בי מנגינות של סתיו ושל אביב חולף, של אלף אהבות קטנות. והיא עושה בי מזמורים, והיא צובעת על המור, והיא פותרת לשירים כמעט את כל החלומות. יש לי בלב ציפור קטנה עם שתי גומות ומנגינה. ציפור קטנה בלב, יש לך חבר. יש לי ציפור קטנה בלב, יש לך חבר.